חברים, היום רק לפני אני לא יודע כמה זמן, כי אני עכשיו מצלם את הסרטון הזה, הנה עכשיו זה מוכן לצפייה, אבל עשיתי סרטון על שאני מתנצל על מה שעשיתי עם יאיר גולדקין, כי באמת זה היה מאוד מטומטם, אבל הפעם ננסה לשכוח מזה, ואני אראה לכם דבר מאוד מצחיק שעשיתי איתו אתמול במסיבת יום הולדת שהייתה כיפית, והוא פשוט קרא אותנו מצחוק. ילד אחר שכל הזמן סתם מצמץ פשוט גם קרא אותי מצחוק, הכל היה פשוט מצחיק. ובואו נראה את הסרטון שעשינו גם. הנה, מי שאמר, מי שיאיר אמר האדון הגולני, זה הילד שכל זמן מצמץ ופשוט ברח לי פיפי, אני השתגעתי שם ו... אני לא הפסקתי לצחוק בסרטון הזה בפעם הראשונה שראיתי את זה, זה היה בלילה נראה לי, אבל אני פשוט נפלתי מהכיסא כשראיתי את זה, אני נפלתי מהכיסא, צילמנו את זה כשחיכינו להורים שאספו אותנו, הילד שהיה לו יום הולדת עוד מעט יש לו ערוץ, אז אני כבר נותן לו קידום, אבל הוא לא היה בסרטון. אבל אני לא הפסקתי לצחוק בסרטון הזה עצמו, לא הפסקתי לצחוק כשראיתי את הסרטון הזה פעם ראשונה, ובואו נראה את זה. אני באמת צוחק מכל דבר, כל מילה קטנה שאומרים לי, אני ישר בורח לי פיפי. אני צוחק גם אני שם כי זה כל כך מטומטם. תארו לעצמכם, אחד היוטיוברים הכי מטורפים והכי מצחיקים, הכי גבר בעולם, שקוראים לו סנקס, היה רואה את זה, הוא פשוט היה מתפוצץ מצחוק ואומר, מה זה הילדים האלה? אז בואו נמשיך. פיפי, מה לא צריך? מה נפל אותי, מה? פיפי! אני מטומטם כי אמרתי מה הקשר היה מטומטם, אבל תגנו על הטונה, תגנו על הטונה. היא באמת בסכנת החדה. אתם עושים לי סאפ, נכון? לא, תאמינו לי.
אני יודע למה אירן אומר שהוא ממוסרר. הוא ממוסרר. לא, בגלל שהוא יכול להתפלק לו קצת עם חשיש. ומה אתה נתוב? צלב אותו, צלב אותו. איזה? נכון שזה נראה שזה כזה. צלב את המתגלה. מדבר כמו איזה איראני קוראה מצחות. אז עוד לחכות את פלופי פלופי וזהו. אבל עכשיו בואו נראה משהו. זה סנקס, אחד היוטיוברים הכי מצחיקים בעולם, עשה סדרת סרטונים בשם אתגר הלייבים, שבו הוא פשוט מבקש קידומים בשידורים חיים. אם עכשיו הייתי עושה שידור חי וסנקס היה עושה פה והיה פה ומבקש ממני קידום, הייתי עושה לו קידום. אפשר ביקורת? אפשר ביקורת? אוקיי, לא להתייחס. למה כולם חושבים שאני לא אמיתי? זה כבר פעם אז זהו. וגם מדברים על אתגר ה-50-50. אז היום החלט... כנראה בזמן הקרוב אני אעשה אתגר ה-50-50, ו... רציתי לעשות משהו. אז יאללה ביי, ואני רוצה עוד כמה מילים על מה ש... על סרטון התנצלות. זה באמת לא היה בסדר מה שעשינו, ויאללה ביי, שבת שלום.